מכריזה, שמי ניצנה בן מחסין. לא עשינו את הסלייד. שמי... Ready? I know. תביא את יותר קרוב פשוט. צריכה לשנות פוקוס, אז אני מראה את הזמן אחר כך. שמי ניצנה בן מחסין, אני היום ה-17 לשמיני 2011 מראיינת את ישראל נחמן ליפל בביתו בירושלים, הצלמת אבישג אלבז. על הסט איתנו וילנה המרו. אוקיי. פוקוס רגע. אוקיי. אפשר? כן. אז קודם כל, ישראל, אם אתה יכול להתחיל ולהגיד את השם שלך, מאיפה נולדת ובאיזה שנה? השם זה ישראל נחמן ליפל כמובן. אבי הוא רב צבי אריה, אז אני בן צבי אריה. ואני נולדתי באומן. אבי עצמו הוא יוצא פולין, מלוז'. גם אנחנו. אבל הוא נתפס לברסלב כשהיה צעיר, אז הוא הצטרף שם לאיזה חוג בפולין, ומשם הם עשו את הכל כדי להגיע לאומן. בסוף הם הגיעו לאומן בדרכים לא דרכים, ושם הוא הכיר את אמי והתחתן שם, שם נולדנו אנחנו בן ובת. הבת היא מבוגרת ואני השני. ובאיזה שנה נולדת ישראל? כמובן ב-1931. האמת היא זה 34 לדעתי, אבל 31 זה הפורמלי במסמכים. מה זה אומר? לא, אנחנו הגענו ארצה, יצאנו ארצה, אז יש כאלה שהגיענו לארץ נחשבה ביניהם כאילו שנולדתי אז. אז איך ולמה, אז כאילו אם הבנתי אותך נכון, ואם אתה יכול להגיד את זה במשפט שלם, אתה מתכוון לזה שב-34 עלית, ולכן לכן זה נחשב בעיניך הלידה האמיתית. יש כאלה שרואים את זה ככה. מה אתה רואה? לידה אמיתית הייתה ב-31. ב-34 זה היה עלייה לארץ ישראל, שזה הדבר הגדול בחיים שלנו. איך הגעתם לארץ ישראל? באונייה, דרך אודסה. תתאר לי בבקשה מה שאתה יודע על הנסיעה שלך לארץ ישראל. יש כל מיני סיפורים שבדרך, אז אפילו ניסה איזה טורקי אחד לקחת אותי, להוריד אותי כילד. היה גם ניסיון כזה. ככה שסיפורים לא חסרים. מה אתה שמעת? אם אתה יכול פשוט לתאר לנו את מה שאתה יודע מהמעבר, איך הגעת מאומן לאודסה, מאודסה לישראל, איך זה קרה? מאומן לאודסה, אז מה שאתה יודע, אם אתה לא זכר, כי ברור, אתה אישית לא זוכר, אני לא יודעת, אולי אתה זוכר את הנסיעה? איך אני יכול לזכור? בדיוק, אז אני שואלת אם יש סיפורים שסיפרו לך, אם אין אז זה בסדר, פשוט אם יש סיפורים שסיפרו. לא, זה בסדר כך. אוקיי, האם אתה יודע למה באו מאומן לישראל, המשפחה? הדבר המרכזי שאבי היה מאוד רצה להיות ליד הר הבית, ליד הכותל המערבי. זה היה החלום שלו, ועשה את הכל להגיע, ונעזר פה מהרב קוק ועוד, כדי לקבל ויזה, כדי לתת להם אפשרות להגיע לארץ. וזה הביא אותנו לארץ ישראל. למה היה לו חשוב להיות ליד הר הבית והכותל?
הוא היה כל לילה בחצות קם להגיד תיקון חצות ולבכות על חורבן בית המקדש ולהתפלל אלוקים כל הזמן שיחזיר לנו את המקדש. אז בשבילו היה חשוב להיות במקום וכל זה לעשות במקום עצמו. האם אתה יודע למה החליטו לבוא דווקא לירושלים, לעיר עתיקה? דווקא ירושלים לא שאלה, כי שם הכותל, שם הר הבית, שם זה הקדושה העיקרית, הזיתים, כל מה. אז זו הייתה הסיבה העיקרית. מה הזיכרונות הראשונות שאתה זוכר מעיר עתיקה? כמובן שבשביל הגיל הזה אני לא יכול לזכור. ברור. צריך להיות צעיר מדי בשביל לזכור דברים, כן. אז קודם כל, אבל אחר כך, כשאת התחלת, כבר התיישבנו ברוב היהודי, ואז התחלנו, אז למשל, זיכרון אחד שיש לי, שאבא שלי ז"ל היה לוקח אותי כל יום לחדר. נו, אז היינו הולכים בבוקר מוקדם, היינו יוצאים להגיע לחדר. איפה הלכת לחדר? אתה זוכר את המקום שזה היה ומה שם היה המלמד? לא, יש כמה שלבים ובלתי אפשר לזכור את הכל. אני יודע שזה חולק בין עץ חיים לבין חיי עולם. חלק היה שייך לחיי עולם, חלק לעץ חיים. ואתה מה? לא, אני אומר, שמה החדרים היו חלק שייכים לאלה וחלק לאלה. והחדר שלך היה בעץ חיים או בחיי עולם? החדר היה קצת מפה ואחר כך קצת מפה. האם אתה זוכר הבדל בין החדר של חיי עולם או עץ חיים? עץ חיים היה יותר, הייתי אומר, מעשי ויותר, כבר התאים יותר למה שקרה מחוץ לעיר העתיקה. מאיזה בחינה? האווירה הכללית. את יכולה לתאר לעצמך שעץ חיים זה היה במחנה יהודה. נו, ואתם מכירים היום את שוק מחנה יהודה. זאת אומרת, כל האזור הזה, אז כשילד יוצא מהתלמוד תורה, הדבר הראשון שהוא עושה את כל האווירה הזאת. מה זה עשה עבורך, כל האווירה הזאת? זה קצת הפריע בשביל החלק, בשביל ללמוד, והחלק הדתי, זה קצת הפריע. אבל עברתי את זה, עובדה. ואיפה היה חיי עולם? מה היה ההבדל שם? חיי עולם היה קרוב לשוק. אוקיי, בואו נלך אחורנית קצת. אני פתאום חשבתי על זה שבאמת אין לנו הרבה אינפורמציה על המשפחה שלך. האם אתה יכול לתת לנו את השמות של אבא ואמא והשם של האחות שלך? טוב, האבא זה היה צבי אריה, רב צבי אריה. האמא הייתה רזל, בת רב אהרון. הסבא שלי מצידה היה גם כשמו. היה לי ככה מזל, בשני הסבים היה אהרון. אז אני יכולתי לתת לילדים שלי שם, שזה היה גם אז גם לאהרון. ושם של אחותך? פרידה, או אתי פרידה. אנחנו קראנו לה פרידה. מה אתה יודע? או מי שיקרא לה אתל, זה גם יכול להיות. מה אתה יודע על קורות משפחה מצד אמא וגם מצד אבא? כאילו אם אתה יכול לתאר לי קצת, האם תמיד היו בברסלב? איך באמת זה היה? בברסלב אף אחד מהם לא היה. זה היה אומן, עם אבא שלי בפולינה זה לודג'. כן, התכוונתי באיזה כאילו לאיזה קהילה הם השתייכו.
המשפחה שלך? אז מצד אמא, כולם היו ברסלב מדורות. ומצד אבא? האבא הצטרף לברסלב. הוא לא נולד ברסלב. האבא שלו לא היה ברסלב. מה הוא היה? איזה סוג חסיד פולני. האם אתה שמעת משהו על למה האבא שלך בחר ללכת אחרי הקהילה הברסלבית? כצעיר מאוד הוא נתפס לספרים האלה וספרים של ברסלב, וזה השפיע עליו מאוד מאוד. אתה יודע מה בתוך ברסלב תפס אותו? כמה מנהגים שמאוד היה אצלו. תיקון חצות, היה מתעורר, קם כל יום בלך חצות לילה, ואומר, ובוכה על חורבן בית המקדש. והאם מישהו ממשפחת אבא או אמא גם באו לארץ, או הם נשארו באירופה? איתנו במשפחה הקטנה שלנו, אבל יותר מאוחר היו כאלה שהגיעו עוד. אבל הכרת את סבא או סבתא? סבא, סבתא מצד אבא, הכרתי אישית. והייתי אצלם, כי כשאני למדתי בעיר החדשה, הייתי בתקופה מסוימת בחיי העולם, אז הייתי אוכל אצלם, אצל הסבא והסבתא, צהריים למשל. ושם הייתי, משם הייתי הולך לתלמוד תורה. אז הם גם עלו לארץ, סבא וסבתא? כן, כן. אוקיי, אז הגעתם לישראל, הגעתם לעיר עתיקה. סליחה, סבא וסבתא מצד אבא עלו, סבא וסבתא מצד אמא לא. והאם באמת לפני שאנחנו ממשיכים, האם אתה יודע מה קרה להם בזמן השואה? לאבא שלי היו אחים ואחיות שחלקם נעלמו בשואה. ומצד אמא? מצד אמא לא שייכים לשואה. הנושא של השואה איננו. אוקיי. כן, כן, בטח. לא, אם צריך, אז פשוט אל תורידי מצלמה. אנחנו פשוט צריכים לסדר משהו במיקרופון, ואנחנו לא עוצרים את זה. Without passport, with the help of that, תיקון הכללית, מה זה? Can you remember it? No. No, you don't. Did you hear the story from him? Can, Well, I cannot really, but they were able to go to reach him. Okay. It's okay. Okay? אתה זוכר את הסיפור שוולנה שאלה אותך על איך המשפחה הגיעה בלי דרכונים? היא פשוט בלבלה שני סיפורים שונים. אוקיי. יש סיפור אחר, לא עלייה לארץ. אוקיי, בסדר גמור. אז יש סיפור כזה שהאבי שרצה להגיע מפולין ולעקוף את אומן ולהגיע אז הוא היה לפעמים, הוא היה מאמין גדול מאוד. אז אם לא היה לו את הדרכון או לא היה לו משהו, אז הוא משתמש בתיקון הכללי. תיקון הכללי זה 10 מזמורים ותהילים שאנחנו בברסלב ציינו אותם כשראויים להיאמר ולהתפלל בהם, להגיד אותם. 10 פרקים בתהילים. אוקיי, אז בואו נגיע באמת להתחלה, להגעה שלכם לארץ ישראל. האם אתה יודע איך אתם מצאתם דירה? איך המשפחה מצאה דירה בעיר עתיקה? לא. האם אתה יודע איפה גרת בעיר עתיקה?
גרנו בהתחלה בחצר רבי ישראל שוחט, ככה זה נקרא, ליד בית כנסת ניסנבק. זה היה שם המקום שהתחלנו לגור. יותר מאוחר עזבנו את זה והלכנו לבתי מחסה, שזה יותר מסודר ויותר. אז עשינו מעברים שהיו מוכרחים. למה עשיתם מעברים, אתה יודע? לא, כי התנאים לא היו נוחים. הראשונים שבאת נכנסנו, אבל זה לא התאים כל כך. אז אתה זוכר את הבית הראשון ליד ניסנבק? כן. תתאר לי את הבית. זה היה בית שהיו כמה שכנים. אנחנו היינו אחד מהם. וזה כמובן, להגיע לשם זה היה סיפור, לא כולם יכלו. למה היה סיפור להגיע לשם? קודם כל האזור היה אזור של ערבים. זה דבר אחד. זו הייתה בעיה ראשונה, חשובה לנו מאוד. ואנחנו לא ידענו אף מילה לא ערבית, לא כלום. מה עוד היה בבית הזה? היה דבר אחד חשוב ליד הבית, מקווה. למה זה? מקוואות, גם שזה היה טוב גם לגברים, גם לנשים. לגברים, כי אצלנו, אצל ברסלב, כל יום הולכים למקווה. אתה יודע למה כל יום הולכים למקווה? כשאדם רוצה להיות טהור, אז כל יום, אז מבטיח יותר את הטהרה. האם אתה זוכר שהלכת למקווה בניסנבק? אני זוכר את המקווה עד היום, אבל מה? אני הייתי ילד, אז עדיין ענייני טומאה וטהרה לא כל כך תפסו אצלי. האם היית הולך למקווה עם אבא? אם הייתי הולך למקווה זה לא היה דווקא עם אבא. הלכתי לפעמים עם אחרים. עם מי למשל? מהחסידי ברסלב. אז איך זה היה קורה? היית הולך בבוקר, בצהריים? איך? אם היינו הולכים בבוקר. ובאיזה שעות? לפני התפילה. ואחר כך היינו הולכים להתפלל שחרית. ולמה היית הולך עם חסידים אחרים, לא עם אבא? כי אבא בדרך כלל היה כבר אחרי, הוא כבר עשה את שלו. כי הוא בתיקון חצות הוא היה, אז אי אפשר כל הזמן להחזיק אותו בכוננות. אז האם הייתה איזושהי פרוצדורה במקווה? כאילו משהו שעשיתם? לא, לא. הייתה ברכה שהייתם עושים כשנכנסתם? ברכה? כן, אני פשוט מנסה בשביל אנשים שלא יודעים מה זה מקווה, להבין מה עשיתם כל יום, כאילו כשאתה אומר שהלכנו כל יום. זה היה בשביל תורה, וזה היה הדבר שהאמנו בהם אז. ומה עשיתם פיזית? היו כמה מדרגות שהיה צריך לעלות ואחר כך לרדת בתוך בריכה, ושם טבלנו את כל הגוף, זה היה הדבר העיקרי. פעם אחת? לא, טבלנו כמה פעם. כמה אתה זוכר? אנחנו השתכשכנו במים האלה. האם אתה זוכר את ההרגשה שלך שהיית הולך למקווה? המקווה היה מתאר לא רק את הגוף, גם את הנפש. איך? מה אתה היית מרגיש? הרגשתי שאני מתנקה, שאני נהיה טהור. אני רוצה פשוט, לא סיימנו על הבית עצמו שהיית גר שם. אתה יכול לתאר לי קצת איך הוא היה נראה? הבית הזאת ליד ניסנבק? היו בו 2 חדרים שגרנו בו. ומה היו בשני חדרים האלה? אחד היה לשינה,
ואחד היה לאוכל וליתר הדברים. אתה זוכר איזה ריהוט הייתה בבית? לא. אז אתה אמרת שזה אזור עם ערבים. האם כן. היו ערבים בתוך החצר שלכם גם? לא, לא. האזור, אתה לא יכולת לצאת משם לאיזה מקום אחר בלי לעבור את הערבים. ואיך אתה הרגשת בתור ילד שאתה היית עובר ליד הערבים? הייתה בעיה. מה כי זה תרבות שלא הכרנו, שלא היה לנו שום קשר. לא ידענו מילה אחת של השפה הזאת. איזה תרבות? תרבות ערבית. האם למדתם קצת ערבית בזמן שהיית ילד? אנחנו למדנו לא באיזו מסגרת, אלא זה שהיינו שם, זה הביא אותנו לשוחח עם השכנים, וזה צורה כזאת אנחנו למדנו ערבית. איזה שפות דיברת בבית? יידיש. אם אתה יכול לענות בתשובה מלאה? אנחנו דיברנו יידיש בבית. אנחנו דיברנו יידיש בבית. ומה דיברת עם החברים? איזה שפה? גם כן יידיש בדרך כלל. האם אתה ידעת עברית? אף אחד לא השתמש במילה עברית. היה לשון הקודש, היה. לשון קודש. והאם אתה דיברת את זה? ודאי. בוודאי מה? דיברנו לשון קודש באותם מקרים שלמשל אם היינו עם בני עדות מזרח, למשל. אז דיברנו לשון קודש. איזה עוד מקרים הייתם מדברים לשון הקודש? לפעמים בבית הכנסת, היו כל מיני הזדמנויות כאלה. מה אתה חשבת על לשון קודש אז בתור ילד? לא חשבתי הרבה. ידעתי שעברית, שהתורה ניתנה בלשון הקודש, והייתי צריך לתרגם את זה לניקוד, להגיד את זה בנוקד. אז לאט לאט אנחנו למדנו את הדברים האלה והיינו בתוך העסק. באיזה גיל אתה זוכר שהתחלת ללכת לבית ספר? בית ספר לא, אף פעם לא הלכתי, מה זה? חדר. באיזה גיל התחלת ללכת לחדר? בגיל 6. אם אתה יכול להגיד במשפט שלם, אני בגיל 6? אני בגיל 6 התחלתי בחדר, ושם למדנו בעצם גם קורא וכתוב, וגם קריאה יפה. וזה עזר לנו מאוד גם בלימודים יותר מאוחר, וזה עזר לנו מאוד כמובן בתפילה. ואני בגיל 3 כבר ידעתי לקרוא בכתב רש"י שם בתוך אז מה לימדו אותך בחדר? כל מה שצריך בילד לדעת בגיל זה. מה למשל? התנהגות בבית, איך לכבד את ההורים, איך לכבד את המורים ואת הילדים שאני לומד איתם. כל זה למדנו בחדר. האם למדתם גם נושאים כמו נושאים יהודיים, נושאים לועזיים? זה לא היה הכיוון. זה היה הרבה יותר מאוחר. אז למדנו בחדר כל מיני דברים כאלה. אבל בגיל הקטן הזה, כשרק התחלנו, אז לא יכולנו ללמוד דברים מסובכים יותר. מה אתה זוכר מאיך היה נראה חדר? חדר נראה כמו חדר. איך באמת? לפעמים
2 חלונות לפעמים, והיינו צריכים להיזהר כמה מהחלונות, אבל כולנו היינו, הרבה מהחלונות מסתכלים ויודעים מה שהולך. היינו סקרנים לדעת. מה היה? רגע יותר. אני מבקשת. טקסט. מה לדעתך... אין בעיה. Please drink. אנחנו דיברנו על החדר, נכון? אתה אמרת כאילו אני רציתי לדעת איך היה נראה החדר. אמרת שזה היה נראה כמו חדר, אבל מה היה בתוך החדר הזה? היה ספסלים בעיקר. קודם כל בראש היה כיסא ושולחן למורה, לרבה. ואחר כך היו הרבה ספסלים בשביל התלמידים לשבת שם. כמה ילדים היו לומדים שם? היו מקומות שלמדו 30-40 אפילו. זה הרבה. אפילו איתך? כן. האם היית בחדר שהוא היה רק לברסלב או... לא היה דבר כזה. מה זאת אומרת? תתאר לי. לא היה רק לברסלב. היה חדר לחסידים וחדר לפרושים. אז בחסידים אתה יכולת להדגיש יותר נקודה זו, אז שם אפשר היה להדגיש גם ברסלב או משהו. אתה זוכר איך הייתה הלימוד? איך המורה לימד את ה... זה לא מורה, אין מורה, מורים יש. מורה. איך המורה, איך הרבה היה מלמד את התלמידים? אז איך? הוא לקח כותרת, נגיד, של התורה, וקרא את זה, ואנחנו חזרנו על זה. אתה זוכר משהו מהלימודים שלך בתור ילד, ספציפית? לא, אני יכול להגיד שהייתי תלמיד לא רע. אני נחשבתי תלמיד טוב. האם אתה גם אהבת את הלימודים? כן. כן, מה? אני אהבתי את הפרשנות של התורה, ובפרט את רש"י מאוד אהבתי. מה אהבת בזה? הפרשנות שהוא חרג מהמסגרת הצרה רש"י ונתן משהו רחב יותר. והייתי מאוד מרוצה שחודרים רחוק לזה. האם אתה זוכר כאילו איזה סוג דברים למדת? אמרת חומש, כאילו סוגים של חומש, מה עוד למדת בחדר? תפילה, גם זה למדנו. וכשגדלתי, בגיל 6, התחלתי ללמוד תלמוד. בגיל 6, כן. איך למדתם תלמוד בגיל 6? מה למדתם? איך? היה לנו רבי טוב שידע לעשות את זה. ואנחנו למדנו קטעים של התלמוד, המשניות בפרט. ידענו, ונחשבתי דווקא טוב בדברים האלה. האם אתה זוכר את שם של הרבי שלך? שלימד? לא. אז אתה זוכר מה למדת בתלמוד בגיל 6? בגילים יותר מבוגרים, אז אני זוכר רבי אחד, רב ברוך ידלה. מה היה מיוחד בו? הוא מאוד קנה אותנו, התלמידים היו מאוד אהבו אותו ואת הגישה שלו. והוא פתח לנו את העיניים לקרוא בתורה, זאת אומרת בחומש. ואתה זוכר איך הוא קנה אתכם? ומה? פשוט הוא ידע להתמודד איתנו ישירות, ואנחנו אהבנו את העוז שלו. ואיך, אני לא זוכרת אם אמרנו כמה ילדים היו בכיתה פחות או יותר.
היו כיתות גדולות יותר, כיתות גדולות. בכיתות הגדולות היו גם 30 תלמידים, וזה הרבה מאוד. ובכיתות הקטנות? 18, 20. האם חוץ מללמוד את הלימודי יהדות, חומש, תלמוד, עשו משהו אחר בחדר? למדו גם לימודים כלליים, חשבון למשל. מה עוד? בגילים אלה לא היו דברים מסובכים, זהו. האם היו דברים תרבותיים כמו הצגה לפורים? לא. לא בחדר. זה מחוץ לעיר העתיקה, לא עיר העתיקה דבר כזה לא. ומה באמת בשבילכם, בשביל ילדים, מה אתם עשיתם בזמן הכיף שלכם? בזמן? בזמן הכיף, בזמן החופש שלכם. אנחנו עשינו שיעורים בדרך כלל אם היה, ותמיד היה. ו? ותמיד מהאדמה זה צץ פתאום. איזה רבה שנתן עוד משהו, עוד פרשנות, עוד משהו, ואנחנו בצורה כזאת למדנו הרבה מאוד. והיינו, כילדים היינו מאוד טובים. היינו לוקחים, אני זוכר שבגיל אולי 6 או 7, אז היה המשגיח הראשי בעץ, תלמוד תורה עץ חיים יש לך. המשגיח הראשי היה, שכחתי את שמו, הרב של ראש היישוב, שכחתי את שמו עכשיו. אז הוא היה, הביא אותנו פעם במיוחד, 3 חבר'ה, ואני הייתי אחד מה3, שהביא אותנו, שאנחנו נבחן בפני איזה כמה זקנים, רבנים, ואנחנו, אני קצת פחדתי, אבל הייתי טוב מאוד, והם אמרו את זאת. אז אני שמחתי שהנה, איך הצלחתי לשבור את כל הקירות. אתה זוכר איפה הייתה התחרות הזאת? במחנה יהודה וירושלים בעץ חיים. מאיזה גיל התחלת ללכת מחוץ לרובע בשביל לימודים? בגיל 10-11. אם אתה יכול לענות בתשובה מלאה, שהתחלתי ללמוד מחוץ לעיר העתיקה? התחלתי ללמוד מחוץ לעיר העתיקה בערך בגיל 10-11. ואיך הגעת ללימודים? מה זה, פיזית? פיזית, איך הגעת? אוטובוס, היה אוטובוס, נדמה לי, מספר 2. זה קו מהעיר העתיקה לעיר החדשה. אז זה היה לוקח אותנו. והיית לוקח אוטובוס כל יום? בלי אוטובוס אי אפשר היה להגיע. תגיד עוד פעם, סליחה? בלי אוטובוס אי אפשר היה להגיע. וכמה זמן זה היה לוקח לכם להגיע? חצי שעה. צד אחד חצי שעה. איך היה, קודם כל, איך היה החוויה שלך בתור ילד ללכת לעיר החדשה כל יום ללימודים בגיל 10? אני מאוד נהניתי מזה. קודם כל זה פתח עיניים. כי קודם בעיר העתיקה היינו שם סגורים, ופה נפתח לנו העולם. אתה זוכר את החוויה של לנסוע? היה בתור ילד, היית נוסע לבד? בדרך כלל, כן. כן מה? זאת אומרת, כן, שעוד ילדים נסעו, אני לא הייתי לבד. בצורה כזאת התארגנו למעשה קבוצות יחד והגיעו יחד. למה התארגנו קבוצות? לא, כי לא רצינו להיות לבד. למה? היה בחוץ ילדים ערבים, היו לנו בעיות. האם קרה איזה מקרה עם הילדים הערבים? הם לא פעם אחת זרקו עלינו אבנים, ולפעמים קרה שמישהו נפצע מזה.
ומה אתה היית עושה אז? אין מה לעשות. בכל זאת, מה עשית? הלכת לחדר השני, נשארת? מה עשית שזה קרה? כל מקרה שונה, כל מקרה לחוד. אתה יכול לתת לנו דוגמה לדברים ש... לא, לא. אוקיי. אז אנחנו היינו בחוויה של ללכת לבית ספר. האם אתה זוכר איזה שעות אתם למדתם בבית ספר? בדרך כלל אנחנו היינו נוסעים מ-10 מתחילים בבוקר, ואחר כך יש הפסקה לפעמים, ויש לצהריים הפסקה. אז בדרך כלל אכלנו בתוך בית ספר, נתנו לנו ארוחות. מי היה נותן לכם ארוחות? שם היו, ההנהלה שם הייתה מארגנת את זה. למה? איפה נאכל? אם לא זה, אז לא היינו אוכלים. יש לך עוד משהו שאתה זוכר בכל הנסיעות שלך ללימודים, איזה סיפור מעניין שקרה בדרך? אפילו פעם אחת שאתה זוכר שהלכת זה וזה וזה קרה. כשקצת גדלתי, אז אני הצטרפתי בגיל מוקדם מדי, הצטרפתי לאצ"ל. אני הייתי חבר באצ"ל, והייתי גם, למדתי בתלמוד תורה. אז הייתי מביא לעץ חיים כרוזים של האצ"ל תמיד, ומחלק לחברים שם. אוקיי, אני רוצה לפרק את זה. קודם כל, אתה אמרת שגם למדת בתלמוד תורה. מה זה אומר? מה זאת אומרת גם? בתלמוד תורה, זה היה עיקר הלימודים. בתלמוד תורה של... עץ חיים למשל. הבנתי. והם ידעו בעץ חיים שהיית באצ"ל? לא, זה היה כבר, כשהייתי באצ"ל זה היה מאוחר מדי, ואז אף אחד עוד לא ידע כלום. אבל יותר מאוחר, אז בעץ חיים היה לי את רב אריה לוין, הוא היה משגיח. והוא ראה אותי כמה פעמים שאני הולך שם, בקרוזים, אז הוא זה שבא ואמר לי, שפעם בשבת ראו אותי שאני זרקתי איזה דגל של האצ"ל על חוטי החשמל. ומה חשב על זה? לא, אז הוא, חשבתי שהוא יעודד אותי, כי הוא נחשב, רב אריה לוין, לאחד שהוא מאוד מאוד עם האצ"ל, אבל הוא לא בדיוק התלהב. מה הוא אמר? אתה זוכר? שבס. טוב. זה היה בשבת? כן. אז למה אתה הדבקת בשבת כרוזות? כי הפעולות של האצ"ל היו בשבת. למה היו בשבת? כי הם לא היו חברי הדת. האצ"ל זה היה בשביל נגד הבריטים, אז בשבת אפשר היה לנצל, לזרוק דגלים על חוטי החשמל, כל מיני דברים כאלה, שזה עזר לנו מאוד, בשביל פרסומת. וואלה, רציתי להיכנס. מה זה? אז בוא, אם כבר התחלת, תתאר לי איך אתה נהיית חבר באצ"ל בגיל 12. לא בגיל 12. חשבתי שזה מה שאמרת. בגיל 14. בגיל 14. איך נהיית חבר באצ"ל? אני הייתי מאוד קשור נפשית כשקראתי על הפעולות שלהם, זה מאוד מאוד נתפסתי. למה? זה השפיע עליי. אהבת ארץ ישראל, ההתנגדות לבריטים, זה קדושה, זה ממש קידוש השם. אבל אז, אתה היית ילד בן 14 בישיבה, מה חשבת כשאתה קראת על לפני שפגשת את האצ"ל, קראת להם, אתה זוכר סיפור ספציפית שקראת ומה חשבת?
הסיפור של דוב גרונר למשל, זה השפיע עליי מאוד. מה קרה עם דוב גרונר? תתאר לי, כי אני לא מכירה את הסיפור. הוא השתתף בפעולה שכבשו את תחנת המשטרה ברמת גן, ורוקנו את זה מכל הנשק. והוא נתפס, הוא נפצע קשה שם, ונתפס, ואחר כך דנו אותו למוות. ואז מה קרה? אז זה היה מאבק גדול. הייתה לו אחות, הם היו פליטי שואה. אז הייתה אחות מאנגליה, הגיעה ארצה לעזור במאבק הזה. ומה אתה חשבת שקראת על כל הסיפור הזה? אני הזדהיתי איתו. למה? כי שהוא מוסר את עצמו למען עם ישראל, זה משהו אדיר. אז מה אתה רצית לעשות כשאתה רצית להיות בעצם? שגם אני אגיע ביום אחד, שיביאו אותי למשפט וידונו אותי למוות, ככה היו עושים, אבל מה? אני הייתי צעיר מדי בשביל זה. אז כשדנים אותך למוות, ואתה לא חותם על בקשה לחנינה, ואז עושים לחץ מכל הכיוונים, מביאים לך את הרבנים הראשיים, את המשפחה, את הכל, שישפיע עליך. ואני הייתי חזק ועמדתי בשלי. אז איך באמת הגעת, אתה היית ילד בן 14, שמעת, איפה קראת על דוב גרונר? איפה שמעת עליו? זה בעיתונים. אז קראת בעיתון על דוב גרונר, איך ככה אתה מצאת את העצב? איך מצאת אותם? היה לי מכיר שקראו לו שלמה יצחק וייספיש, ואני פניתי אליו שאני רוצה להצטרף לאצ"ל ושהוא יעזור לי למצוא קשר כזה. אז הוא היה באמת מקושר, והוא דאג לי, וככה הפגיש אותי עם אחד כזה, ובסוף אני עד היום זוכר שהפגישה הראשונה עם אנשי האצ"ל הייתה איך זה, ליד מוסד רב קוק, איך קוראים לאזור הזה? אני לא יודעת. איזה אזור? ליד, איפה הישיבה? מוסד הרב קוק, בישיבת מרכז הרב. שמה. האם זה קריית משה? כן, קריית משה. אוקיי. אז קריית משה, אז אני זוכר עד היום את הפגישה הראשונה שמה. אני אפילו זוכר שבפגישה היה לנו שם כל מיני סימנים שהיינו צריכים בשביל להזדהות. אז שאלו אותי, האיש שחיפש אותי, הייתי צריך לבוא עם עיתון מאחורי וחיפש אותי, שאל אותי, איפה זה רחוב משה? אז התשובה שלי הייתה, כי זה נתבקשתי, בהר סיני. ובצורה כזאת, זה היה המפגש הראשון עם האצ"ל. מה עוד אתה זוכר מהפגישה הזאת? מה קרה שם? אחר כך הביאו אותי שם, ישבו שם 3 חבר'ה, והם רצו לראיין אותי, אם אני רוצה להצטרף לעצמו, מי זה? אז אני זוכר שהיה אחד שהיה יותר מדי אובר חוכם, מה שאומרים לך, יותר מדי מתחכם. אז הוא שאל אותי, אתה לא חושש שיתפסו אותך ויתלו אותך משהו? והייתי עוד ילד קטן אי אפשר לתלות אותי בגיל זה. אז מה ענית? אני אמרתי שאני מאמין בעולם הבא, ויהיה כל מה שפה לא הולך בחיים, יש בעולם הבא. ואני בטוח שאני אקבל תמורה מהקדוש ברוך הוא על זה. וכשאתה, קודם כל החבר הזה שקישר בינך, הוא היה, איפה הכרת את החבר הזה? בבית הכנסת. הוא היה גם מעיר עתיקה? כן.
ואיך אתה ידעת שהוא באצ"ל מקושר? כי דיברתי איתה הרבה פעמים, והייתי שומע ממנו כל מיני תגובות על כל מיני דברים. אז ידעתי שדרכו אני יכול להגיד. וכשהתחלת להיות באצ"ל, איזה מין דברים הם ביקשו ממך לעשות? אני הייתי צריך לבוא בלילות להדביק כרוזים שם, יחד עם עוד חברים. מה היה כתוב בכרוזים? כרוזים היו נגד האנגלים ובעד היהודים, כל מיני דברים. וגם היה פעולות שהיינו צריכים לחלק כרוזים לבתי קולנוע, ואני לא הייתי הולך לקולנוע. אז מה, אז הייתי עומד ליד השער, ומי שיוצא אני נותנת לו כרוז. אתה זוכר משהו ספציפי, אתה אומר נגד הבריטים ובעד מה? מה ספציפית היה כתוב זה? אתה זוכר? בדרך כלל היה נושא ספציפי שהתווכחו באותו זמן. אז הרבה היה אז היה הרבה על האונייה סטרומה, והשני שהבריטים גרמו לטביעתה של האונייה. ולמה אצ"ל רצה לתלות כרוזים? כרוזים. כרוזים. למה הם רצו לתלות אותם? בשביל להביא את כולכם לדעת קהל, ושהצעירים יתגייסו בעצם. עכשיו, חוץ מלתלות כרוזים, מה עוד עשית בעצם? לחלק כרוזים, לא רק לתלות, גם לחלק. ואתה זוכר שאתה חילקת אותם, מה היו התגובות של אנשים? הרבה אנשים מאוד נשקו אותנו, והיו כאלה שלהפך, הראו לנו בוז. יש כל מיני. ואיך אתה הגבת? פעם ככה, פעם ככה. מה למשל? לא יודע. אתה זוכר באיזה שנה זה היה שאתה התגייסת? אולי 46. אז השנתיים לפני 48, מה עוד עשית חוץ מכרזות עם האצ"ל? השתתפתי אחר כך בכל מיני פעולות של האצ"ל. אני למשל הייתי בין אלה שכבשו את בית הספר לשוטרים בהר הצופים. הייתי בין הכובשים. מתי זה היה? בזמן המלחמה? זה היה בהתחלת מלחמת השחרור. אתה זוכר מה קרה שם? חבר טוב שלי נהרג שם. האם אתה זוכר שאתה הבאת עוד אנשים לאצ"ל? מאוחר יותר הבאתי הרבה אנשים. הרבה אנשים אני גייסתי. איך גייסת אותם? זאת אומרת, אתה מכיר, בתוך שיחה אתה רואה אם האיש הוא באיזה צד הוא. אם הוא בעד המחתרת או נגד, אתה שומע את זה ממנו. ולפי זה נהגתי. מה המשפחה שלך חשב על הם לא היו מעורבים בכל. פה ושם הם ידעו קצת. אם אתה יכול להגיד פשוט במשפט מלא, מי זה הם? ההורים והאחות, זה מה שהיה לי. אז מה? מה הם חשבו? הם לא ידעו כל מה שאני עושה. הם ידעו שאתה בעצם? יותר מאוחר, כן. בהתחלה לא. ומה סיפרת להם כשאתה היית הולך בלילה בעצם? כשאני הולך לבית כנסת ללמוד תורה, והייתי הרבה פעמים באמת יושב בלילה בבית כנסת ולומד, לפעמים לבד, לפעמים עם חברים. רוצה מים? מה? אתה רוצה מים? נראה לי כדאי. טוב.
Buena? The other side too. ומה חשבו בישיבה על הפעולות בעצם? זה כבר לא ישיבה, זה תלמוד תורה. תלמוד תורה, חדר. ישיבה זה גבוה. אז מה חשבו שם? היו כאלה שהיו מאוד בעד, והיו כאלה שנגד. דיברו על זה כן, לא בצורה רשמית. איך בדיוק דיברו על זה? לפעמים כשהייתה איזו פעולה בחוץ, וזה השפיע על הסביבה, והבריטים באו והסתובבו, אז דיברו. מה הרבנים היו אומרים בקשר לכל הפעולות האלה? רוב הרבנים היו נגד. אבל היו קצת אבל לא יכלו להגיד שהם בעד. הבריטים היו אוסרים אותו. אז זה היה שהיו קצת רמז וזה. האם בישיבה דיברו על הנושא של המדינה? לא. לא מה? לא דיברו על דברים כאלה. האם אתה דיברת עם החברים שלך על הנושא של מדינה? הרבה פעמים. על מה דיברתם? אמרנו שצריך שתהיה מדינה יהודית, ואנחנו אלה שמזרזים את זה עם הפעולות שלנו. למה חשבתם שצריך מדינה יהודית? אז, לא מה שאתה חושב היום, אז בתור ילד, מה חשבתם? חשבנו שצריך לבנות מחדש את בית המקדש השלישי. כל הדברים האלה, שיבוא משיח, הרבה דברים השתנו פה. אבל תתאר לי אז מה חשבתם, כאילו מה היה החלום? חשבנו משיח שיבוא. אם הוא יבוא, הכל יסתדר. חשבתם שזה יקרה מיד שיהיה מדינה? לא קישרנו את זה כל כך אבל אנחנו חשבנו שזה חשוב, שבשביל שתהיה מדינה, אם תהיה מדינה, אז הרבה דברים יתקיימו. אתה זוכר אם היו קבוצות מאורגנות, לא יודעת, של תנועת נוער, או אולי אפילו באצ"ל שדיברו על הדברים האלה? לא, לא, לא. זה לא היה פתוח, אי אפשר היה לדבר ככה. אז איך חשבת, איך יצר לכם? שזה קרה באופן מעשי, שמי שהיה קרוב לזה התחבר בקלות. איך באמת אתה התלבשת בתור נער ובתור ילד? היה לי לבוש חרדי מוברק, עם סטריימר, עם כובע רגיל, ושחור, הכל. ופאות? ודאי. אז זה היה רגיל למישהו בלבוש כזה להיות, או קודם כל אם אתה יכול להגיד במשפט שלם ממך שהיה לך פאות? היו לי פאות. זקן עוד לא הגעתי, זה היה, אני התקטם די בשביל זקן, אבל פאות כן. והיית הולך כל יום לבית ספר, על חדר עם חליפה? איך היית מתלבש לחדר? עם מעיל, תמיד היה לי מעיל, כן. והאם זה היה רגיל, ילדים בגיל הזה, בלבוש הזה, באצ"ל? היו קצת, כן. זה לא רגיל, אבל היו מספיק. היו מספיק מה? אם רצית להתחבר, היה לך עם מי. אבל שוב, מה? אם אתה יכול להגיד... את אומרת עם הלבוש הזה, כן, בהחלט. איך באמת היה החיבור באצ"ל או בכל מקום אחר בשבילך ילד שהתלבש חרדי וילדים שלא התלבשו חרדי? היה חיבור טוב, לא טוב, היה שינוי ביניכם? היה חיבור טוב. כי אנחנו כולנו ידענו שהמטרה היא משותפת. אוקיי, אז היית
אני רוצה לדעת קצת על הסדר יום שלך בתור נער. מתי אתה התחלת את היום? איך יצאת קודם היום מתחיל עם בית הכנסת, זה שחרית. זה הדבר הראשון. באיזה שעה? ב7:30. ואיפה היית? ואחר כך הלכנו לאכול בארוחת בוקר. איפה היית מתפלל שחרית? בבית הכנסת. איזה בית כנסת? זה היה בית כנסת של חסידים. אתה זוכר את השם של הבית כנסת? בית כנסת אחד היה של ברסלב, נו. אבל איפה זה היה נמצא? איפה היית נמצא הבית כנסת של ברסלב? טוב, אז אני לא יודע איך לקרוא לזה, המקום הזה. זה לא רחוק מניסנבק, אבל זה היה שם בית כנסת. אתה זוכר אם היה לבית כנסת של ברסלב שם ספציפי, כאילו כמו... לפעמים יש כאילו שם לבית כנסת? היה, אבל שכחתי את זה. אוקיי. ומה אתה זוכר מהבית כנסת הזה? יש הבית כנסת הזה שהיה לא רחוק מניסנבק, אבל יותר מאוחר עברנו. הבית כנסת הברסלב עבר לבתי מחסה, לשכונה הזאת המהודרת, בתי מחסה, ושם היה גם כבית הכנסת של ברסלב. אז הדברים משתנים קצת. אתה זוכר אפילו אחד מהם, אם אתה יכול לתאר לי איך הייתה נראה בתוך הבית כנסת? ביי. אתה לא זוכר? זה בסדר. אתה זוכר כמה אנשים היו מתפללים בבית כנסת? בדרך כלל כמניין וחצי. והייתה עזרת נשים? אבל לא באו, רק בשבת אולי באו נשים, אבל באמצע השבוע לא. היה משהו מיוחד בנוסח של התפילה בבית כנסת ברסלב שהיה שונה? היה, איך אומרים, החגורה הייתה חזקה ככה סביב. זה שינה משהו בנוסח? הנוסח היה נוסח ספרד, רגיל. אצל חסידים זה נוסח ספרד. אנחנו נעצור עכשיו ואנחנו נחליף קלטת, ואז אנחנו נמשיך. אז בואו נעשה גם הפסקה, צריכים לשתות קצת.